בוקר טוב. היום בוקר נפגוש טוב. אישה מרתקת. היום נפגוש את ורד אופיר, מאמנת פילאטיס, התעמלות במים והידרותרפיסטית. אישה שרצה מרתון מעל ל-30 שנה. שלום ורד, שלום. מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. אני אחרי שמחה שלושה לפגוש שיעורים אותך כאן. שלי. תודה, גם לי. הספקת כבר ללמד היום, אני מבינה. נכון, כן, מה לימדת הספקתי ללמד. הבוקר? הבוקר לימדתי 3 שיעורים של פילאטיס מכשירים. אוקיי, אז אה, ספרי לנו קצת מה את עושה, איפה את מלמדת, מה את עושה, במה את עובדת. אוקיי, אני מלמדת כבר בסביבות 17 שנה במרכז שנקרא בית אייל, שזה מרכז ספורט שמשלב גם נכים בקהילה, עם המון סיפור, שהוא סיפור רציני בפני עצמו, מקום מאוד מיוחד בעמק הירדן. אני מלמדת שם התעמלות במים והידרותרפיה, טיפול במים, שיעורי פילאטיס, פלדנקרייז, עיצוב הגוף, קיצור, הרבה שיעורי תנועה. אוקיי, ואת תמיד, מאז ומתמיד מתעסקת בזה? זה תחום שאת תמיד, מאז שאני אה, מכירה אותך עד שם. האמת שאני מתעסקת בתחום בסביבות בערך מגיל 22, אני בתחום של הללמד, תנועה, מכל הכיוונים שלה. ומה הענפים שאת עוסקת בהם כספורטאית? מה בעצם התחומים החזקים שלך? בשנים האחרונות בעיקר פילאטיס, פילאטיס שיקומי, אני מאוד מתחברת, אני עובדת גם עם כל מיני סוגי אוכלוסיות, מצעירים עד מבוגרים, תמיד נמשכתי כן. גם לתחום השיקומי, שאני מכניסה אותו גם להתעמלות במים שלי, גם לשיעורי פילאטיס מזרן ומכשירים, וגם לשיעורים שהם אפילו ברמה יותר גבוהה, שהם קצת עם לב ריאה או אימון מסוג אחר. מאוד חשוב לי להבין את האנטומיה אם יש לאנשים בעיות רפואיות מסוימות, להתחבר לזה גם בשיעור. אני מבינה שזה בעצם תופס מקום מאוד גדול בחייך, העניין הזה של ללמד אנשים תנועה, להיות במקום כזה שאת מראה לאנשים אורח חיים מסוים, ואני רוצה לשאול בהחלט. איך זה פוגש אותך, איפה זה פוגש, כאילו איך את בכלל הגעת לזה? אוקיי, אז אני בעיקרון, בתור ילדה, לא כל כך, אני באה מבית שלא כל כך עודד לתנועה. כנראה שמאוד רציתי בזה, אבל לא כל כך עודדו אותי לזה. אני גיליתי את התנועה בפעם הראשונה בפנימייה שהייתי בה, איזו אה, פנימייה? בכפר הירוק. אוקיי. אה, גיליתי את זה באמצעות מדריך שמאוד עודד אותי לרוץ. אני לא כך רציתי, אבל זה מין התגלגל למין מצב כזה שלא הייתה לי ברירה. ומצאתי את עצמי אפילו באיזו תחרות שהוא אימן אותי, ומאז התאהבתי בתחום, זה התחיל מריצות. התחיל בפשוט לנעול נעליים ולרוץ למרחקים שונים, זה מ-800 ל3 קילומטר, 5 קילומטר, אני יותר התחברתי למרחקים הבינוניים והארוכים. מה המרחק אה, הכי ארוך שרצת בחייך, ורד? 64 קילומטר באולטרה מרתון, זה נקרא קפלר צ'לנג' בניו זילנד. וואו, וואו, חתיכת כן, מרחק. כן, זה מסע, זה בהחלט מסע שהוא לא רק גופני, הוא גם נפשי. זה... ובעצם איך את, איך הגעת לזה? זאת אומרת, זה נשמע שצריך כל החיים להתאמן לכזאת משימה. כן, כמו שסיפרתי בהתחלה, אני ממש הייתי מבועלת מזה שהמדריך שלי הציע לי לרוץ, זה נראה לי משהו מאוד לא הגיוני. הוא ראה אותי רצה לאוטובוס פשוט, ביום שכמעט איחרתי, והוא החליט שאני מוכשרת בריצה, ואני לא האמנתי לו. אבל הוא שם לי נעלי ספייקס ליד החדר, וזה היה בעצם איך אומרים, מבוגר אחד שמאמין בך, פתאום משנה לך את החיים, משהו כזה. וואו. ואני סבלתי מהפרעת קשב וריכוז בלימודים, ושמתי לב שזה עושה לי פלאים בביטחון העצמי, וגם בשיפור בציונים. ככה זה פגש אותי בהתחלה. אני התחלתי במרחקים בהתחלה, שוב, כל הנעורים שלי זה היה עד 5 קילומטר. את המרחקים הארוכים יותר גיליתי אחרי הצבא, וגם אחרי הנישואים, התחתנתי בגיל די צעיר מבעלי, שהוא גם חובב ריצה, והתחלתי לגלות את הנושא הזה של מרחקים ארוכים יותר. וככל שרצתי יותר, זה הרגיע אותי יותר, זה הרגשתי שזה מביא אותי גם לרמות רוחניות מאוד גדולות בחיים שלי. וואו, נשמע סיפור מעורר השראה. אני רוצה לשאול אותך, ורד, את
את אימא לילדים, נכון? כן, את לא יש בת לי 4 בנות. 23. כן, יש כן, לי 4 בנות, מגיל 16 וחצי עד גיל 33. יש כן. קצת רווחים ביניהם, יש לי את הקטנות, שנולדו בניו זילנד, שהן 16 וחצי ו-18, ויש לי את הגדולות, 33 ו-28. ומה היית הכי רוצה שיקרה בחייך מבחינת ספורט? מה האתגר הבא שלך, ורד? קודם כל, אני מאוד אוהבת את התחום שלי, והאתגר הבא שלי זה להביא אותו לאנשים, ואני גם עושה את זה בשנים האחרונות, אבל ככל שאני מתבגרת, אני יותר מתחברת לזה, להביא את התנועה לאנשים דווקא שהם לא מתחברים אליה, אם כואב להם, אם עם בעיות או נפשיות או גופניות שמונעים מהם את התנועה. ואני שמה לב שמתוך הקשיים שלי היו אולי